ובכן, אנחנו מדברים היום על חג החנוכה. כידוע, חג החנוכה חביב מאוד על כולם. אנחנו יודעים שיש בדרך כלל מצוות לכל חג, יש מהדרין. מהדרין מן המהדרין זה דבר שהוא כמעט ולא קיים בכל חג. למשל בסוכות, אדם קונה אתרוג, פשוט, מצווה שלו. אתה רוצה להדר, תיקח חג יותר יפה, יותר נקי. בחנוכה יש מושג מעניין. יש מצווה, יש מהדרין ומהדרין מן המהדרין. כך כתוב בהלכה. מצווה נר איש וביתו. זאת אומרת, כל לילה תדליק נר אחד לכל בני הבית. זה המצווה של חנוכה. מהדרין, נר לכל אחד ואחד. אתה מדליק נר לכל אחד ואחד מבני הבית. ויש מהדרין מן המהדרין, זה כבר תלוי במחלוקת בית שמאי ובית הלל, מוסיף והולך כמו בית הלל, או פוחד והולך כמו בית שמאי. זאת אומרת, מדליקים חנוכיה. זה מהדרין מן המהדרין. נשאלת השאלה, מה זכה חנוכה? שכל עם ישראל, אפילו פשוטי עם, כולם מהדרין מן המהדרין. לא ראינו שאדם מדליק נר אחד וזהו, או נר לכל אחד ואחד. כולם מדליקים חנוכיה, מוסיף והולך. פשוטי עם, גדולים, רבנים, כולם מהדרין מן המהדרין. למה הוא כל כך זכה? מסבירים שאיך שאתה משקיע בנס, כך אתה מקבל. כשבאו החשמונאים לבית המקדש, אחרי שניצחו את היוונים, רצו להדליק את המנורה, מצאו שמנים טמאים. נו, תדליקו בטומאה, מותר. טומאה הותרה בציבור, אז תדליקו את המנורה בשמן טמא. הם לא רצו. הם אמרו, אנחנו רוצים דווקא שמן טהור. הלכו, התאמצו, חיפשו. זכו למצוא פח שמן אחד טהור, שחתום בחותמו של כהן הגדול. אמרו, בוא אנחנו מדליקים. בגלל שהם כל כך התאמצו, נעשה נס, ואותו פח שמן אחד, שמספיק ליום אחד, דלק ל8 ימים. בגלל שהם כל כך התאמצו, זכה החג הזה, שכולם, אפילו פשוטי העם, מהדרין מן המהדרין. יש לנו סיפור שיכול להמחיש את העניין שככל שאתה משקיע, ככה אתה זוכה. מספרים המשפחה בברזיל, ניצולי שואה. הקימו משפחה, החליטו לגדל את היהודים כגויים. שום סממן יהודי. כשהבן הגדול הגיע לגיל 13, האבא אמר לו, בוא לקניון, קניון גדול, משפחה עשירה. תבחר איזו מתנה שאתה רוצה. ככה נוהגים, בגיל 13 זה גיל מיוחד. לא יודע אם הוא הזכיר אפילו את המילה בר מצווה. איזה מתנה שאתה רוצה לכבוד יום הולדת שלך. הילד נכנס לקניון, רואה חנויות ענק, עם כל מיני משחקים אלקטרוניים. לא עניין אותו כלום. אבא אומר לו, מה? תיקח מחשבים, פה, שם, משהו. לא מעניין אותי, לא מדבר אליי. דבר אחד דיבר אליו, כן. לפני שהם יוצאים מהחנות הענקית, הוא רואה שאחרי המוכר, יש איזו חנוכיה מעץ, פשוטה, ישנה. קוביות של עץ, שהדביקו אותם. הוא אומר לאבא שלו, את החנוכיה הזאת אני רוצה. הוא אומר לו, מה אתה רוצה, צחוק? הוא אומר, אני רוצה. הוא שואל את המוכר, כמה עולה החנוכיה הזו? הוא אומר לו, סליחה, היא לא למכירה, היא שלי. אני מדליק בה, כי עכשיו חנוכה. הוא עוד יותר התעקש, אני רוצה רק את החנוכיה הזו. אבא ניסה להניע אותו, שום דבר, רק את זה אני רוצה. נו, יום הולדת שלו, מה שאתה רוצה, הוא אמר לו. שאל את המוכר, כמה אתה מוכר? הוא אומר, לא מוכר אותה. הכפיל את הסכום, שילש. בסוף החנוכיה נמכרה בסכום אדיר. קנו את החנוכיה. הגיעו הביתה, אבא אמר לו, תשמע, זה דבר יקר, תשמור עליו. טוב, עלה לחדר שלו, אמר לו, תבוא עוד חצי שעה, יש ארוחת ערב. תרד למטה. אחרי כמה דקות הם שומעים איזה חבטה. האבא עולה מהר, הוא רואה שהחנוכיה נפלה והתנפצה לחלקים. מה עשית? איך זה קרה? לא נפלה לי, מה אני אעשה? לא נורא, בוא ננסה להדביק אותה. הם לוקחים את החתיכות בשביל לנסות להדביק אותה. פתאום נופל פתק מאחת הקוביות.
ובפתק הזה כתוב דבר מעניין. אני אספתי את כל חתיכות העץ האלה במשך חודשים בשביל לבנות חנוכיה. אני לא בטוח שאני אזכה מחר להדליק בחנוכיה הזאת, כי אף אחד פה לא יודע אם הוא ישרוד. אנחנו נמצאים במחנה השמדה. אני רק מבקש, האדם שאולי ימצא את החנוכיה הזאת, שלפחות ידליק אותה לעילוי נשמתי, כי אני לא בטוח שאני אשרוד. הוא חתם את שמו שלמה לוין. איך שהאבא ראה את השם ואת הפתק, התעלף. מה קרה? איך קרה? ניסו להעיר אותו, להתעורר, ושוב התעלף. אחרי שהוא התאושש, הוא אמר להם, אתם צריכים להבין, זה אבא שלי. שלמה לוין הזה היה במחנה הזה, זה אבא שלי, זה הכתב שלו. קיבלתי עכשיו מסר משמיים. ניסיתי לגדל את הילדים שלי כמו גויים, ופתאום אני מקבל מסר ממנו, תדליק לעילוי נשמתי. כמה האבא התאמץ לבנות החנוכיה, כך זכה שהילד שלו והנכד שלו, כל המשפחה שלהם, עזבו את המקום, חזרו לחיק היהדות, הלכו לגור בשכונה יהודית, ואפילו שמעתי שהם עלו לארץ ומתגוררים בכפר סבא. כשאתה עושה מצווה לשם שמיים, כשאתה מתאמץ על המצווה, אתה זוכה לראות פירות לדורי דורות. מסר שאנחנו יכולים לקחת מחג החנוכה. אתה מדליק נר, אתה מסלק הרבה חושך. אותו שלמה לוין לא ידע איזה פעולה זה יעשה, אבל ההתאמצות שלו לשם שמיים נתן את אותותיו. שיהיה לנו חג חנוכה שמח.